נכנסים לחודש אלול, אני לדודי ודודי לי, אינה לידו ושמתי לך מקום אשר ינוס שמה, איש לרעהו ומתנות לאביונים. וואו, כמה, אין מושג, רבותיי, זה פשוט לא להאמין, כמה ראשי תיבות יש בחודש אלול, במילה אלול. כן? ומה לשם אלוקיך, עת לבבך ועת לבב, זרעך, עת לבבך ועת לבב, אלול. זאת אומרת, רבותיי, שלמעשה באלול נכנס הכל. שאנחנו רוצים להיכנס נכון לחודש הזה, מה באמת נדרש מאיתנו? צריכים לדעת שרבותיי, שבכל דבר שאנחנו מדברים עליו, יש לזה תמיד שני זוויות. יש טוב ויש הצד השני, הצד השלילי. תמיד יש לכל דבר פלוס ומינוס. גם בחשמל, אבל גם בדברים אחרים. אין משהו בעולם שהוא לא פלוס ומינוס. סכין, פלוס ומינוס. סכין, הוא נצרך לאדם לחתוך את מזונו, להכשיר את הדברים שהוא צריך, לקצץ וכו', בסכין יכול לרצוח. אש יכולה לבשל ויכולה לשרוף ולעשות נזקים נוראים ואיומים. מים יכולים להשקות בני אדם, להשקות את היקום, והם יכולים, תראו מה קורה בסין עכשיו, מה הם יכולים לעשות מים, לוקחים את כולם לטיול ביחד איתם, טיול, כן, לא, טיול לא מוגדר, לא, בלי הכנות, בלי כלום, פשוט נורא והיום. אז כל דבר, איך שלא תסתכל על זה, ואפילו, התורה שלנו יש בה שני צדדים, שם חיים ושם מוות. ושמתם את הדבר האלה, שמתם, אומרת הגמרא, מסכת קידושין, שמתם, אומר המהרש"א, מצד אחד זה שמתם, תם זה שלם, שלמות, בריאות, הצלחה, מצד שני שם, תהפוך את האותיות תם, שם מת. זאת אומרת, שם המוות יש בה. אז בתורה יש גם שם תם ושם חיים ושם המוות. הגמרא אומרת מה זה? שמה דחיים למיימינים בה, שמה דמותה למסמילים בה. מה זה אומר מיימינים ואז מסמילים, שמאלנים וימנים? אני רואה שגם זה בתוך זה, אבל מה שחז"ל לימדו אותנו זה רש"י, שם חיים למיימינים בה, מי שעושה כעושה ביד ימינו, אדם שעושה ביד ימין, זה עושה בכוח שלו, בכל הכוח. ומילים, בסמילים, זה צד שמאל, זה אדם עושה, אתה יודע, ככה, עושה טובה שעושה. זה כבר הופך להיות חלילה בר מינן שם המוות. על כל פנים, רבותיי, ידעו לכם, בכל דבר יש פלוס ומינוס. גם בחודש אלול יש פלוס ענק וגם מינוס ענק. מה הפלוס הגדול והענק? אנשים כל הזמן שומעים את המילה חודש אלול, נכנסים ללחץ. אוף, שיעבור כבר הימים האלה, כאילו זה ימים בין המצרים. בסדר, שאני אומר לכם את האמת, אנשים מטורפים. השם נתן מתנה כזאת שקוראים לה אלול. נתן מתנה כל כך גדולה של דודי לי, אתם יודעים מה זה? הקדוש ברוך הוא מתקרב אלינו. מתקרב אלינו. ואומר לנו הקדוש ברוך הוא, שובו אליי ואשובו עליכם, שובו בנים שובבים הרבה משבותיכם, אני פה. אני פה. תראו בתורה. פרשת שבוע הזאת, ראה אנוכי נותן לפניכם היום, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. את הברכה אשר תשמעו, והקללה אם לא תשמעו. זאת אומרת, תמיד יש שני זוויות. חודש של אלול, אדם שיקח אותו באמת בתור מתנה, בתור דבר גדול, בתור איזה מחווה מהקדוש ברוך הוא. בואו! קחו! חודש אחד תעבוד טוב, אח שלי. חודש אחד תשקיע. רבי ישראל מסלנטקי מדומני זה היה. אם דומן זה היה הוא, הוא היה הולך בדרך עם תלמידו, עם בנו, אני לא זוכר מי זה היה, והוא שמע איזה עיקר רוסי, אומר לבן שלו, סאצ'ה, עובדת, חזק. אומר, מה קרה אבא? אומר, תדע לך, מי שעובד בחודש הזה טוב, יכול כל השנה לנוח. אמר רבי ישראל סלן, שמעת אותו? הוא צודק. מי שעובד בחודש אלול טוב, כביכול כל השנה יכול לנוח, הוא יכול לדעת, וואו, יש לו שם איזה מקום מיוחד אצל הקדוש ברוך הוא. כשאתה נותן למישהו מחווה, אתה נותן למישהו מה שנקרא צ'אנס, אתה נותן לבן אדם הזה הזדמנות, אתה מצפה שהוא ינצל אותה, אתה מצפה שעושה מזה משהו. כשאתה רואה שאתה נתת לו הזדמנות וגם בזה מזלזל, רבותיי, פה, זה נהיה קצת יותר מפחיד ממה שזה היה לפני כן. מילא לא הייתי נותן לך הזדמנות, היית אהבל, נשארת אהבל, ניחא.
אבל נתתי לך הזדמנות. וזה מה שאני מקבל חזרה. זלזול. אבותיי, ידעו לכם, בחודש אלול יש גם את המינוס. מה? למה לא נכנסת? למה לא נכנסת? וזה תמיד אני אוהב להביא את אותו מאמר שמביא אותו בספר שערי תשובה לרבנו יונה גירונדי, זכותנו ורגענו לכל ישראל. שהמאמר אומר, שאומר רבנו יונה, ככה הוא מתחיל ספר שערי תשובה, מן הטובות הגדולות אשר הטיב הקדוש ברוך הוא לברואיו, מה? זה התשובה. שנתן להם מקום לנוס מתוך פחד מעשיהם. זה הנשון שלו. זאת אומרת, השם נתן לך פתח. לברוח. לברוח. אותה, אתם מבינים מה שזה לברוח? לצאת מתוך ההפכה, לצאת מתוך החורבן, מתוך התופת. צא, הנה הפתח. צא החוצה. אני נותן לך הזדמנות. אומר רבנו יונה, ותדע לך, שימו לב המילים, שיגדל מאוד מאוד הכעס של הקדוש ברוך הוא על אותו אדם, שהיה לו הזדמנות לעשות את זה ולא עשה. ומשל למה הדבר דומה, הוביל מחזל. משל למלך אחד שהיה לו בצוהר, והיו אסירי המלך אסורים שם. ומה האסירים האלה עשו? במשך הזמן חתרו חתירה. יודעים, לקחו עם מה שיש להם, ועוד יום ועוד יום, עוד קצת ועוד קצת. ועד שיום אחד, רבותיי, זה נהיה וואחד חפירה, ווופ, גילו את אוויר השמיים. הנה, יש יציאה. כולם ברחו. יש פתח, כולם ברחים. חוץ באחד. הוא נשאר לשבת על מקומו, והוא מעשן סיגריה. בא בבוקר הסוהר, פותח את הדלת, ורואה אין אף אחד. ורואה מחתרת חתורה. מה שמם, איזה עכברים יש פה. תראה מה זה, כמו חולדות. האזינו כל יושבי חלד. חזל אומרים, לא חלד משעל, אמא חייס בו. האזינו כל יושבי חלד. מה זה חלד? חזל אומרים, למה נמשלו בני האדם לחלד, לחולדה? העולם הזה נקרא חלד. למה? בני האדם נמשלו לחולדה. למה? מה החולדה הזאת? חופרת ומחביאה ליום מחר, כך בני האדם חופרים ומחביאים. כולם מנסים להחביא כסף. לשבוע הבא, לשנה הבאה, לעוד 30 שנה. שיהיה. אז אלה חפרו את המחתרת, והוא רואה כולם ברחו, ואחד יושב, שעיגולים. תגיד לי, מה אתה, פגר? למה אתה לא ברחת? לקחת המקל שלו ונתן לו חלעה. אלו, אבל, הרי המחתרת חתורה לפניך, ולמה לא נסת על נפשך? אומר הרב, זה המשל. והנמשל מובן מאליו. למה לא ברחת? הרי המחתרת חתורה לפניך. הרב שחר עליו השלום, סרטי הגן על כל ישראל, הוא שאל על המשל הזה, הוא אומר לכאורה, המשל פה לא דומה לנמשל. הרי רבותיי, אם באמת ננסה לחשוב על דעת החוק, מי שברח הרי מי תפס, ידנו לו פעמיים. זה שלכאורה לא ברח, היה אמור לקבל צלש. וואלה, אתה לא ברחת? אתה משוחרר. או יקצרו לו. המשל לא כל כך מזכיר עניין של תשובה, היה לך איפה לברוח. אבל הרב שח אומר עליו שלום שזה כן משל טוב, מצוין. לא שהרב שח צריך לתת איזה אישור למשלים של חז"ל, אבל הוא אומר ככה, תבין, טבע האדם לא יעזור לאף אחד רבותיי, יש לנו את יצר החיים. אתם יודעים מה היצר הכי גדול שיש לאדם בעולם הזה? יצר החיים. מה זה, מה אני מתכוון יצר החיים? אדם שעכשיו יתחיל חלילה לטבוע במים, אתה תראה אותו מקבל כוחות לא יאומן. פתאום הוא יכול לשחות בלי לדעת איך הוא שוחה, לזנק לגבעים. אדם שרוטפים אחריו להרוג אותו, פתאום הוא מגלה כוחות שהוא פתאום רץ כמו סטיב אוסטן. אף מעט מכוניות. אדם שלא ידע בחיים שלו לטפס על חומה, לטפס על העץ בכלל, רדף אחריו כאלה, פתאום תראו אותו על הצמרת של האקליפטוס. בואי נה, זה לא יודע לטפס, זה שהוא לא יודע לרדת זה בטוח. צריך להביא מנוף.
הוא לא מבין איך הוא הגיע לשם. הקרן! הוא פתאום גילה כוחות על אנושים. יש בנו כוחות. אנחנו פשוט עוצרים את עצמנו מלהשתמש בהם כי אנחנו לא מאמינים בהם. בשעת פחד אין שכל. יש רק פחד. עכשיו עובד הכל. מזנה, קופץ, רץ, עולה, מדפס. הכל אתה יכול. הכל אתה יכול. תדעו לכם, זה משהו פלא. זה משהו פלא. וזה רבותיי, מה שיש לאדם זה יצר החיים. יצר החיים. אדם רוצה לחיות. כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו. אדם שנמצא בתוך כלא, אדוני, כן צלש, לא צלש, מה אתה מבלבל את המוח? אני רוצה טיפת אוויר. אתם יודעים, בר מינן, הדוגמה הזאת היא קצת קשה, אבל אני אומר אותה, כי זה יחדד לנו את זה. בר מינן, יש עדויות של אנשים שראו בתאי הגזים, אצל הנאצים, ימח שמה ויאבד זכרם. אתם יודעים, גז הוא לא נותן לאדם לנשום, והגז הוא כבד, הוא יורד למטה. למעלה עדיין יש אוויר. אנשים שהם היו שם, מי שלא יודע, בשואה תוך 3 חודשים אנשים ירדו 45-50 קילו. שתבין על מה מדובר. אנשים נהיו שלדים מהלכים, זונדלים, זה משהו מטורף. אתה רואה שלדים מהלכים. אתה יכול לראות את האיברים הפנימיים שלהם נהיו שקופים כבר. והאנשים האלה, רבותיי, שכמעט אין להם כוח. האוכל שלהם זה היה פרוסה יבשה בבוקר עם מרק בצהריים, שלא היה בו כלום חוץ ממים, ואולי איזה חתיכת גזר טועה כזה. פחד אימים, פחד אימים. מי שיקרא קצת על מה שקרה שם יזדעזע. וראו, רבותיי, בחדר הגזים, אחרי שבאו להוציא את המתים בר מינן, השם יקום דמם, ראו הרימה של אנשים, חלשים ושבורים. אבל עם כל החולשה שלהם, רבותיי, אחד טיפס על השני כדי לגנוב עוד טיפה אוויר, צמוד לתקרה. אתם יודעים מה אמרתי? זה מטורף. אחד עלה על השני. עד שהאחרון שבהם הגיע סמוך לתקרה, כי שם עדיין היה טיפת חמצן. אתה הבנת מה זה יצר החיים? אדם שנמצא בכלא ולא רואה אור יום, זה לא כלא כמו שלנו פה. בתי הכלא של היום זה בית מלון סגור יחסית לבתי הכלא שהיו פעם. החפירה מתחת לאדמה, תנאים מחפירים, בר מינן, רבותיי, אי אפשר לתאר את הזוהמה ואת הלכלוך ואת האכברים והג'וקים ירחם השם. לא אנושי, לא אנושי, לא אנושי. פלא אם אדם יוצא משם שפוי בדעתו. אחד הדברים המופלאים ביותר זה יוסף הצדיק, 12 שנה בבית הכלא המצרי, מתחת לאדמה, והוא לא רק יוצא שפוי, אין חכם, נבון וחכם כמוך. זה רק מי שמחזיק באמונת השם יכול להחזיק מעמד כך. וזה רבותיי פעילי פלאות. בא שומר הפתח ואומר לו קשה יום, דופק לו עם המקל בראש שלו, למה? רבותיי, אתה לא רואה אור יום. כשאדם נמצא מתחת לאדמה והוא לא רואה אור יום, רבותיי, כשהוא רואה אור, הוא רץ החוצה. אין לזה הגוונה, אין לזה שכל, אין לזה היגיון. הוא רץ לנשום אוויר, תן לי לברוח מפה. וזה יושב ולא זז. דופק לו בראש. מה אתה בלבל לי את המוח עכשיו עם קיצורים ולא קיצורים? הרי יצר החיים היה אמור לתת לך מציאות של בריחה. למה לא ברחת? אומר הרב שח, עליו השלום, צודק גם כל ישראל, דלך זה בדיוק. אדם שנמצא בתוך התינופת של העבירה. היצר הפנימי של החיים שלך היה צריך לתת לך, וואו, יש לי פתח, תן לי לברוח. ואם אתה לא בורח, סימן שהעונש של המלך בכלל לא מרתיע אותך. אתה מזלזל בעונש של המלך, אתה מוכן להישאר בכלא. רבותיי, צריכים להבין, אדם שנמצא בעוון ועבירה, לא, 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 לא חלילה גישה של מחשבה, של שלילית, של ייאוש. חלילה, אדם שנמצא בעוון ועבירה, הוא נמצא במצב לא טוב. המצב שלך לא טוב. מבחינה נפשית, מבחינה רוחנית, מבחינה גופנית, הכל לא טוב. דע לך, הכל לא טוב. אתה חי בכל, בתוך ענן שחור. אתה חי בתוך מציאות מרה, מציאות של עצבות. תומה מביאה לאדם עצבות, תומה מביאה לאדם דכדוך, תומה מביאה לאדם דברים לא טובים, בגוף ובנפש שלו. ואין מה לדבר בנשמה שלו, מי היה מסוגל לראות אותה, מי היה חותם בכלל, מי היה מסוגל לחתום בכלל.
שימו לב אל הנשמה, לא סתם בתוך השיר, עודה לאל לבב חוקר, ברון יחד כוח ובוקר, שם אומר, שימו לב אל הנשמה, לשם שבו ואחלמה, ואורה כאור החמה, שבעתיים כאור בוקר. אפשר לתאר מה זה אור החמה, ואפשר לתאר מה זה אור הנשמה. הנשמה שלנו מהירה, ואנחנו מכסים אותה בעוד כיסויים, ועוד כיסויים. בואי נה, יש לך הזדמנות לנקות. מישהו יודע לשים לב קצת למציאות? יש פה מישהו שפעם לא עזר בבית לפסח? אני לא מאמין. כמה שהעבודה היא קשה, כמה כיף לך אחרי שנתנו לך מטלה לנקות את התנור. והתנור היה בלי עין הרע. חביבי, אתה יכול להביא שפחתל, להוציא פיתות מבפנים. פיתות יוצא לך, הגושים של השחור. ואתה באת וחיממת אותו, ואני לא מדבר על סנט מוריץ, בר מינן, זה רען. אני מדבר על בן אדם מנקה נורמלי. בא, הדליק את התנור, חימם, לקח סקוט, שפשף, הביא סכין גירוד, גירד עם הסכין גירוד הזאת, כמו שפחתל, אני אומר את זה, כל אחד להשתמש בסכין הזאת, היא נפלאה, שללב, מתחלף. עבדת על התנור שעה, שעתיים. היה מלוכלך נורא והיום. ועכשיו התנור מבריק. תגיד את האמת, כמה פעמים אתה מסתכל עליו? בוא, לא להאמין, זה אותו תנור. שתית, ראית את התנור? עכשיו הוא מסכן, מת לקבל מהמילה, ראית. ראית משהו. עד שהוא עשה משהו בבית הזה. בסדר, ראיתי. מה ראית? תגיד, תנור, חדש, כמו בחברה. תסתכלי איזה תנור. הוא הולך מסתרק ליד התנור, מסתרק לידו. זה כיף או לא כיף? תגידו לי. נדעו לך לתקות את הקיריים של הגז. כמה כיף לך לראות את זה נקי? נדעו לך לעשות את הגינה למטה מהבניין. הלכת ועשית, גיזמת את הדשא, ניקית, וואלה, עשית הרוגות. איך הרגשת שלך? ספר לי. אספת את כל השקיות. איזה כיף. נכון עבדתי, אבל כיף לראות את הניקיון. רבותיי, אני מדבר איתכם על עולם הזה, על דברים גשמיים. תראו לעצמכם מה זה ניקיון של נשמה. אדם יוצא צח וצוחצח ביום הכיפורים. הוא בא באלול ונותן עבודה. הוא לא מחכה לאלול, עכשיו. לא משנה שעכשיו זה כבר סמוך ונראה, אבל עכשיו, לא משנה מה היה עד עכשיו. לא מעניין אותי אחורה, קדימה. אל תאבד לאחרי שלא תהיה נציב מלח. קדימה, מה עכשיו? בוא ננסה לזוז. מחר אני אקבל את השבת אחרת, מחר אני אשמור את השבת אחרת. השבת הזאת אני אלמד יותר תורה. רבותיי, לתת אקספורט, תכניס תורה. בואי נה, העולם השתגע. הקורונה חזרה לבקר. עד שהלכה, החזירו אותה. אמרו לה, רגע, תחזרי. השאירו את השמיים פתוחים, הביאו מחלות מכל העולם. בית משוגעים, מדינה מטורפת. וואלה, הורדתם את המסכות לאנשים, השארתם את השמיים פתוחים, הבאתם וריאנטים. הווריאנטים, את כל העבריינים הביאו לפה. תגידי, מה אתם משוגעים? סגירו את השמיים. לא, המשק, החשק, לכו הביתה. ומה עכשיו יהיה עם המשק, תעשו סגר, יהיה בסדר? מה עם כל החולים? אין שכל. דעו לכם רבותיי, אין שכל. שאין תורה זה חורבן. לומדים לך באוניברסיטאות, מה שווה כל מה שלמדת, יא אהבל. תסתכל איך החזקת, אתה יודע להחזיק מדינה. מי מחזיק שיר שמיים פתוחים בעולם כזה מטורף? הצלחתם להגיע, השתבח שמו לעד, חסד השם עלינו, לתוצאה כל כך טובה. מדינה נקייה, סגור! לא, יש תיירות, אנשים רוצים לטייל. מה עכשיו? מהראש השנה עוד פעם נתחיל סגרים, עוד פעם נתבלל ברחובות, עוד פעם. תגידו לי, זה מטורף מה שנעשה פה. הכל תלוי בהתחזקות שלנו, רבותיי. נכון, הם לא סגרו את השמיים. הם שירו אותם פתוחים. רבותיי, זה לא הם. מאחורי כל זה עומד בורא עולם והשליט עלינו משוגעים. אין מה לעשות. העמיד לנו אז מלך אהבל כמו אחשוורוש, וטורף אחר שקוראים לו אמן. הוא העמיד אותו. ומי העמיד את בנט? גם בורא עולם. הגמרא אומרת, מסכת סנהדרין, אפילו רש גרגוטני, משמעיה, גם רש גרגוטני זה אני, הראש של שואבי המים, שזה היה המקצוע הכי הבזוי. גם אותו ממנים בראש השנה. מה אתם חושבים שבראש השנה האחרון לא אמרו? בנט, לפיד, ליברמן. אתם חושבים שלא אמרו את השמות האלה? אמרו, כל המצורעים יבואו אל עמק השדים, עמק השדים. והם יבואו ויעשו לכם בית ספר יעשו לכם. ואנחנו צריכים לדעת שזה הכל מאיתו יתברך. בגלל המעשים שלנו. איך מתקנים? אבותיי, נקבל שבת.
בצורה טובה. נקבל שבת בצורה טובה, תקרא שניים מקרא ואחד תרגום. אותי אנשים, סימן ריש פי היי בשולחן ארוך, זה סימן שכתוב בו, חייב אדם, לקרוא המקרא, שניים מקרא ואחד תרגום, ואפילו עטרות ודיוון, לא משנה, חייב, חייב. וכל מי שקורא שניים מקרא ואחד תרגום, משלים הפרשיותיו עם הציבור, משלימין לו ימיו ושנותיו. שמעתם? ביטוח חיים. לא ביטוח חיים שלם להם כסף, אם תמות יתנו לאשתך כסף. לא. ביטוח חיים שישמרו לך על החיים. זה אף חברה, לא פניקס, ולא תמנון, ולא דיונון. לא יכולים לבטח אותך. אנחנו מבטיחים שתחזור הביתה. אבל הסוכן בעצמו יכול למות בדרך. הוא יכול להבטיח לך ותחיה. מבול. אבל אנחנו אומרים לך, תשמע, תגיד שניים מקרא ואחד תרגום. מה זה? פעמיים אתה קורא את הפסוק, ופעם אחת תרגום. ואתה נשאר חי! זה ארוך, אין לי כוח. בן אדם נורמלי? איזה סימן זה? ריש פי ה, רפה. הסימן הזה רופף אצל הרבה אנשים. אנשים לא קוראים שניים מקרא ואחד תרגום. למה? למה אתה לא קורא שניים מקרא ואחד תרגום? אין לי כוח, אין לי זמן, לא יוצא לי. מה זה שטויות הללו? רבותיי, חייב. חייב. אתה נותן לי ידיים? כן, בטח, שולחן ערוך. ואיפה זה כתוב? בספר טלפונים. זה גמרא מפורשת, מסכת ברכות, וזה הלכה שולחן ערוך, סימן רשפה. למה אתה לא עושה שניים מקרא ואחד תרגום? רבותיי, אני אומר לכם, אני הולך ברחוב, אני מאושר. מאושר. אתמול פגש אותי מישהו, אתם יודעים, עכשיו בין הזמן אני מסתובב כל רגע, הרב, הרב, הרב. בא לי לקפל את הזקן שלא ידעו מי אני. שגיעים אותי, אין לי כוח. עוד הרב, נלך לים, אללה, אתה מכנסיים קצרות, רוצה כזה. הרב, הרב, עם המלח בתוך הידיים, עם הזה, הרב, הרב, תהיה לי שקט, עזוב אותי. הרב, ברכה לזה, תברך אותו, תברך אותו. תברך אותו שיהיה בריא, תברך אותו שיעזור בתשובה. אתה מזה? וואי, איזה כאב ראש, השתבח שמו לעד, ברוך השם. אז בא אליי מישהו אתמול ואומר לי, הרב, אתה לא מבין איך אני התחזקתי, אני אומר לך, הדיסק הזה, אתה חושב, אתה לא מבין מה זה הדיסק הזה של, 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 של זהירות בדרכים? אתה לא מבין, אני אומר לך, חזרתי מהדיסק הזה בתשובה. אמרתי לו, מנהיגה חזרת בתשובה? אני כן. אתה לא מאמין, עד היום אני שומע את הדיסק הזה מתחזק. אומר לי, אני נהיית, הייתי פרא אדם על הכבישים, וראיתי מה הדיסק הזה עשה לי, הבנתי איזה כוח יש בתורה. ומתכוח זה שומר שבת, תבינו מה אני מדבר אתכם, זה מטורף. רב, כמו שאמרתי לכם, פעם הוצאתי דיסק על, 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 על ברכות. ברכות, מה מברכים? איך קוראים לדיסק הזה? תזכיר לי. אה? איך? מאה על מאה. כאילו על מאה ברכות. ודיברתי מצוייר שם בדיסק על פירות וירקות, כאילו זה נקרא שוב בצלל. אז אחד אומר לי, כבוד הרב, נחילה, אבל אם שאני שואל, אבל... מדיסק של ברכות יכולים לחזור בתשובה? הרי הדיסקים שלך אמורים לחזור, להחזיר בתשובה. תשאלו, ודאי. אין דבר כזה שמדברים דברי תורה ואי אפשר לחזור מזה בתשובה. רבותיי, תראה, תגידו לי, יש מקרה בעולם? אין מקרה בעולם. אותו שנייה ניגש מישהו. אומר לו, מה שאלת? סליחה שאני מתערב. אז הוא שומר לו. אז הוא אומר, אומר לו, אני נהג מסעית. ואני חילוני... מה זה חילוני? מדרוב על כל המוח. לא שומע הרבנים גם בצחוק. הוא אומר, אני, המסעית שלי, זה פעם, אני פעם חבר שלי נוסע, ואני איך שרואה דיסק של רב באוטו, אני עושה לו פריסבי. עייף אותו, תסתכל איך הוא עושה, אני מבסוט. אומר, מצביע עליי, אומר, הרב הזה, היה פה פעם שנייה, אומר, הרב הזה, הכנסתי לאוטו, חבר שלי, הפעלתי את הדיסק, פתאום אני שומע, באתי לחבות, אבל זה עניין אותי, המשכתי לשמוע, ואני נוסע ואני מקשיב, אומר מהדיסק הזה של הברכות, באתי לעוד שיעור, אומר לו, והיום אני מגיע לשיעור, ותדע לך שאני כבר התחלתי להתחזק, אני מניח תפילין והתחלתי להתחזק בשבת. אמרתי לו, אתה רואה, תשובה בשידור חי, תראה איך השם שלח אותו ישר, שיגיד לך מה קורה. אי אפשר להבין מה זה תורה. תורה זה, דברי תורה עניים במקום אחד, עשירים במקום אחר. פירוש מילולי, דברי תורה עניים במקום אחר, מקום אחד אתה לא מבין מה כתוב פה, פתאום גמרא במצב מקום אחר, בכלל לא מדבר על הנושא, מדברת מהזכירה, הופ, משלימה לך את הפאזל. אבל יש לזה עוד הסבר. דברי תורה, אפילו שהם עניים במקום אחד, כאילו אני מדבר על נושא אחד, הם עשירים במקום אחר. הם מעשירים לך את היראת שמיים שלך גם בלי קשר. אפילו שדיברתי על ברכות, זה יחזק אותך.
לא יודע מה. זה מחזק. תרצה, לא תרצה, תצלת באוויר, ככה זה התורה. המאור שבא מחזיר על למוטב. לא משנה על מה תדבר. דיברת מסכת פאה, שמדבר על איך להשאיר פאה בסוף השדה. מה זה יכול לחזק אותי? הלו, המאור שבא מחזיר על למוטב. בראתי יצר רע באדם, בראתי לו תורת ולין. מה קשור פאה לחיזוק האדם? אח שלי, אתה לא מבין כלום. זה תורה. זה תורה. רבותיי, לא משנה מה תלמד, איך תלמד, זה מחזק את האדם. ולכן, רבותיי, צריכים לדעת שחודש אלול זו מתנה. ואנחנו חייבים לנצל את החודש הזה. לנצל אותו, למלא אותו. אתה אומר שניים מקרא ואחד תרגום, לא אמרת עד היום, אין קבלה גדולה מזאת. תתחיל להגיד, ממחר בבוקר, מי שקשה לו, שיחלק את זה לשבע. חלק אותו לשבע. לא מסוגל יום שישי לשבת לקרוא, בפרט לפעמים פרשיות ארוכות, שכאלה מתייאשים. וואו, כמה. איך אני אקרא את כל זה? חלק את זה לשבע, אח שלי. יום ראשון תקרא ראשון. שניים יקרא ואחד תרגום. מרן, בשולחן ארוך, החמיר קצת. מרן כותב, יש מחלוקת. מה צריך לקרוא? שניים יקרא ואחד תרגום. האם לקרוא שניים יקרא ואחד תרגום אונקלוס או תרגום רשי? מה לקרוא? פעם היה צריך אונקלוס. למה? כי אונקלוס היה מבאר להם, לא היו מבינים עברית, אז זה האונקלוס שמדבר בערמית, היה מדבר אליהם, אז הם מבינים מה כתוב. אבל היום אנשים קוראים אונקלוס, נשבר להם השיניים. שכאלה לא מבינים מה כתוב. אני מבין אונקלוס. חלק, חופשי, מה מי שלומד גמרא מבין אונקלוס. אתה לומד לשון הזוהר, אתה מבין לשון הזוהר, כי אתה מכיר את השפה. לשון הזוהר קצת שונה מהגמרא, מי שקורא הרבה זוהר מבין את הזוהר. אבל, אוקיי, אבל אני מדבר על אונקלוס. היום, בדרך כלל, עמך, בית ישראל, לא מבינים את האונקלוס. אז מה המטרה של אונקלוס, של התרגום שתבין? אז תלמד רשי. שכאלה אומרים, לא, אונקלוס ניתן בסיני, צריך דווקא אונקלוס. מרן כותב שולחן ערוך, ירא שמיים יצא ידי שניהם. חבר'ה, אני ממליץ לכולם, גם אונקלוס וגם רשי. הרב, אני אתחיל השבת הזאת, ותיכנס השבת הבאה. אז אני ממליץ לך, תעשה ראשון ביום ראשון. ראשון תעשה ביום ראשון, רבותיי, זה קצר. רשי, פסוק, אונקלוס. פסוק, אונקלוס. ואם אתה יכול, גם רשי. אפילו לא כל הפסוקים, חלק. שני, יום שני, שני, יום שלישי, שלישי, רביעי, רביעי, חמישי, חמישי, שישי, שישי, שביעי, שביעי, השתבח שם עולם. תא ונשתם בשבח הליל בר עולם. מה לא טוב? מה לא טוב? ספרו לי. קל. פשוט. מי שיכול לקרוא כמו רבנו הארי, שאומר ביום שישי בלי לדבר באמצע, ויקרא מתחילה ועד סוף, קדוש יאמר לו, אשרה ואשר חלקו. אבל לא בגלל זה, טוב, אם אני לא עושה כמו רבנו הארי, אני לא עושה בכלל. מה זה ההמצאות האלה? זה קשקוש. רבותיי, כל אחד יכול, וכל אחד צריך, וכל אחד חייב. אתם יודעים מה היה אומר? מה היה אומר האדמור מקוצק? שהיה איש האמת, שאנשים היו רועדים ממנו. תלמידים שלו היו רועדים. 24 שנים הוא סגר את הדלת ליצר לתלמידים שלו. אמר להם, לכו, אתם לא יודעים ללמוד. אתם לא אמיתיים. פום, סגר את הדלת. 24 שנה הם חיכו. ולא תגידו שהם לא באו. היו שמים אחורי הדלת, חכים, אולי תפתח הדלת. אולי הוא יגיד משהו. אולי יצא יגיד מילה. 24 שנים הוא לא פותח את הדלת. אתם חושבים על המספר הזה? אחרי 24 שנים הוא פתח, אמר להם איזה מאמר, פום, הדלת נסגרה. מחרת באים עוד פעם, פתיחה הדלת, איזה מאמר, פום. אתם יודעים איזה מילים מפחידות אומר את הילדים שלו? לעמוד בחיצתו של אדמו"ר, מכל זה היה פחד אימים. הוא היה כזה אמיתי, הוא היה קורא אנשים. אין אצלו, ימינה שמאלה, פום, נותן בראש. אתה לא רוצה לשמוע, אתה לא רוצה, אל תשמע. תלמידים שלו זה אדמו"רים. תארו לעצמכם, אני רוצה להגיד לכם מילים, תקשיבו טוב, פחד אימים. תלמידים שלו זה אדמו"רים, מחזיקים מקל מכסף, יש להם עדה של חסידים, מאות חסידים. באים לשמוע את המילים שלו, הרב שלהם. הוא פותח את הדלת ואומר להם ככה, תקשיבו טוב. אתם יודעים מה כתוב בתורה? כתוב בתורה הוא משלם לשונאיו ולפניו להעבידו. קראנו את זה בסוף פרשת ואת חנן, מי שזוכר, נכון? לפני שבועיים, סוף הפרשה. הוא משלם לשונאיו ולפניו להעבידו, לא יאחר לשונאו, אל פניו ישלם לו. מה זה? מה זה? אומרים חז"ל. הוא משלם לשונאיו. תדע לך שהקדוש ברוך הוא עושה חסד לאלפים, לא אהבה ולא שומרי מצוותיו לאלף דור. האוהבים שלו... ולשומרי מצוותיו לאלף דור. רש"י על המקום מקשה. פה כתוב אלף דור. לאל מה כתוב? לאוהביו. עושה חסד לאלפים. למה פה אלף, פה אלפיים, פה אלפיים, פה אלפים, פה אלף אחד. אומר רש"י, פה כתוב שומרי יראה. פה עושים מיראה, פה עושים מאהבה. טוב. אבל בואו נמשיך את הפסוק. מה כתוב בהמשך? הוא משלם לשונאיו ולפניו לעמידו. ולרשעים! הוא משלם לשונאים שלו, לרשעים.
שהם הולכים נגד התורה, נגד המצוות, מה הוא עושה? הוא משלם להם בעולם הזה את כל שכר מצוותיהם, הוא משלם לסולם אל פניו בעולם הזה. כך וולבו, כך וילה, כך, כך הכל, כך כבוד, כך דאווין, כך תהיה ראש ממשלה. יקראו לך בנט, שימו אותך שם, אל תדאג. אתה תהיה פצצה, מתקתקת בעזרת השם. אתה תהיה ליברמן, ידלה, כבד. הכל בסדר. לא יאחר לסונאו, כשהוא לא מאחר, נותן להם את זה מהר. אל פניו ישלם לו. מה מסבירים חז"ל? כך הכל. אני לא רוצה לראות את הפרצוף שלך בעולם הבא. קח את כל השכר של המצוות שלך פה, שם ישר, שמאלה, שמאלה, שמאלה! אתה עמוד פה. אל תזיים את האוויר, שמאלה, על אבו, שמאלה. לא רוצה לראות אותך. שלם לסונאו, אל פניו לאב, ידולה אחר לסונאו שלו, בפניו ישלם לו. טוב, מה אנחנו הבנו? רשעים, אה? שמה אומר הרד מאוד מקוץ לתלמידים שלו, אדמורים. אומר להם, אתם יודעים מה זה משלם לסונאו אל פניו לעבידו. הוא נותן לאדם לפעמים השגות בתורה. הוא נותן לו מדרגות, הוא נותן לו מקל מכסף להניג חסידים. אבל זה אל פניו לעבידו, בעולם הבא יזרוק אותו מכל המדרגות. סגר את הדלת. כל התלמידים, הוא עדיין, הוא עדיין. הנה, תגיד את זה. הוא לא רואה בעיניים אף אחד, הוא אומר את האמת. אדם יכול להשקיע ולהשקיע ולהשקיע, השאלה איפה הנקודה המרכזית. רבותיי, אסור לנו לברוח מהאמת. יש דין, יש הלכה, אני חייב לקיים אותה. אדמו"ר מקוצק היה אומר, מה היה אומר? כשיש משהו לעשות, אני אף פעם לא שואל את עצמי אם אני יכול או לא יכול. תקשיבו איזה מילים יפות, תראו כמה הוא היה אמיתי. אף פעם אינני שואל את עצמי אם אני יכול או לא יכול, אני שואל את עצמי אם אני צריך או לא צריך. ואם אני צריך, אז אני יכול. כמה זה יפה. אתה צריך? תגיד לי, אתה חייב? אדוני, עליך להתייצב למילואים, יום ראשון, טה-טה-טה-טה-טה-טה. לא יכול. לא יכול. אתה מגיע על ארבע. לאן להגיע? אתה גר באור יהודה. עליך להתייצב ליד מוצב החרמון. בנו של עולם, איך יעלה ויבוא קרח או קרח, אני לא יודע. איך אני אגיע עד שמה? ושם עכשיו חום גיהנום, ובחורף לוקחים אותך שמה, אתה מגיע, אתה משאיר שניית אצבע בחוץ, נהיה סגול. יבוא לי, לא זורם דם, נרדם, נרדם. שואלים אותך שאלות, אתה יודע שאתה חייב, אתה מגיע, כמו גדול אתה מגיע. לא תגיע? אתה תגיע למקום אחר. יזרקו לך בוטנים. אתה תגיע לכלא. אדוני, אני משחקים. כשאתה יודע שאתה חייב, אתה פשוט מגיע. קיבלת כנס. לא רוצה לשלם. אל תשלם. אתה יכול לא לשלם? אתה יכול לשלם, לשלם אותך, אתה יכול לא לשלם? כן. כפל כנס, ריבוע כנס, השמנת כנס. לאט לאט. יש כאלה שלהם חובות היום 50, 100 אלף שקל חובות על כנסות. אנשים מטורפים, אני לא יודע מה זה. אנשים, אני מכיר אנשים משוגעים. אני אומר לכם, אנשים משוגעים. מה זה לעשות דוחות? הוא אומר, זה חלק מהעבודה שלי. אני לוקח את זה בחשבון שיש לי דוח. הוא חונה במקום שעשו. מה זה השטויות האלה? תגידו לי, רבותיי. זה לא איסור, זה לא בל תשחית על הכסף שלך. למה אתה עושה כאלה דברים? מה אתה עושה דברים שצריך לקבל דוח? מה זה השטויות האלה? אתם יודעים, אני אשתבח שמו לעד. בחיים, שלא נפתח את פי, בחיים לא היה לי דבר כזה שאני אקבל דוח ממישהו. על מה? אין דבר כזה שאני אעשה עבירות תנועה. אני לא עושה. לא עושה גם אם תפך העולם. יש שעה 5 לפנות בוקר, ואין נפש חיה, אני לא אעבור ואין כניסה, ואני לא אחנו באדום לבן. אין מציאות אצלי. גם בשתיים בלילה אני אוכלה באדום לבן. ואנשים אומרים, מה יש כך? שתיים בלילה? אין, לא מעניין. אני אלך ברגל. אנשים צוחקים, אנשים צחקו, אני ככה. לא יעזור לאף אחד כלום. יום אחד, לפני שנה, נסעתי לתל אביב. תל אביב פה, אני מדבר ליד שכונת התקווה. ושנים לא הייתי שם, שנים, ושינו את הכבישים. ואתם יודעים, פעם היה שלטים למעלה, נתיב לאוטובוסים. עכשיו לא שמתי לב שבזמן האחרון הם עשו ריבועים כתומים, לא שמתי לב לזה. ונסעתי על נתיב לנסיעה ציבורי. קבל הביתה מכתב, ניתצת, שילמת. אתה לא שואלת, מה ניתצתי? השם ירחם, שמו ויציל. אני לא ניתצתי כלום. נסיעה ציבורית, ניתצת, שילמת,
אני רואה דוח 500 שקל. אתה יכול לשלוח לעיריית תל אביב משהו, איזה הודעה אם אתה רוצה, שאולי יוותרו לך. מישהו אמר לי, זה כמו לנסות לגלח את הסברס, אותו דבר, אתה יכול לנסות. בסדר. שלחתי להם הודעה, כתבתי להם, חבר'ה, אני נוהג כבר יותר מ-30 שנה. אם תמצאו דוח אחד, תסירו את הדוח הזה. ואם לא, אז תבינו שמדובר באחד שלא עושה את זה. אני שנים נוסע בכביש הזה, לא נסעתי בכביש הזה, ולא זמתי לב למציאות הזאת, ואני מבקש שתתחשבו במציאות שאני לא, אין לי דוחות. 5, 6, 7 חודשים, חיכיתי. בבקשתך בטיפול, בבקשתך בעיון, לומדים את זה בעיון שם, עם המפרשים, עם הרשאים, עם הכל לומדים. בסוף שלחו לי, בבקשתך נדחתה, נא לשלם. חזק וברוך, השתבח שמו לעד. מה אני רוצה לומר לכם, רבותיי? שצריך לשלם משלמים, לא יעזור לאף אחד, שום דבר. אתה יודע שאתה חייב, ואם לא תשלם, בצוות לך את זה מהאף, אז אתה תשלם, אין לי מי לשחק. רק אני אומר, תסתכל אם צריך או לא צריך. תגיד לי, חייבים להניח תפילין? כן, אז קמים להניח תפילין. חייבים להתפלל? כן. למה לא להפוך את החוב הזה להנאה, לתענוג? אני לא מבין את זה. יש אנשים שאני רואה אותם, הם משרתים בצבא. יש כאלה, הפכו את זה לכיף. אני מכיר אנשים, אומר לי, מה קרה לך, מילואים? אני מחכה למילואים. אתה יודע איזה כיף, אני הולך, וואלה. שבועיים, יש לי שקט מאשתי מהילדים. מצא שם עם קפה, סיגריה בשמירה, וואלה, לא מעניין אותי מאף אחד. עזבו אותי שהוא לא דתי. אני אומר על העניין, איך הוא לקח את זה? הוא לקח את זה בתור כיף. יש אחד אומר, אללה, נמאס לי מהחיים, יום ראשון מילואים, אללה, עכשיו סל צאלים, תגנו לי את המוח שם, אין לי כוח. כל הזמן בוכה. אחרי במי לי תהיה שם, אז מה אתה מבלת המוח? אתה יודע שאתה צריך להיות שם. קח את זה לפחות בכיף, תהנה מהעניין. צריכים לדעת להיות חכמים, רבותיי, חודש אלול, הוא קיים, הוא מציאותי. התשובה קיימת, היא מציאותית. בורא העולם קיים. אתה נשמה, בנו של בורא העולם, אתה קיים, זה מציאות. מה אתה הולך לעשות עם זה? לישון? כך, תחטוף. חי הבריא, חטוף ואכול. אי אלמה כבילולה דמיה. אתם יודעים מה העולם הזה דומה? אתם יודעים מה זה בילולה? חצר המלכה. יש אולם חצר המלכה. חצר השרים, חצר ההוא, כל מיני, והחנו בחצרות. כל מיני, חצר זה, חצר נצר, חצר נצר מטעיים, עשי ידי להתפאר, כל מיני אולמות יעזור הקדוש ברוך הוא. אתה בא בחוץ, כמו גן עדן. אתה רואה פירות מגן עדן. שאין לך סלמון אחד שלם, כמו הדג של יונה הנביא. שוכב ככה, אומר לך, רק תיקח חתיכה, אני פה. קח! תאכל אח שלי, זה סעודת לוויתן, תאכל. ויש לך שם בשרים, ויש לך שם סיגרים, פסטלים, מסטלים, רק תדחן. אני אומר לך, אנשים שם עוברים על סור תוכן אחר תוכן, תוכן פחס, תוכן בפנים. זה תוכן אחר תוכן, הוא תוכן ותוכן, השתבח שמו לעד. אי עלמא כבילולה דמיה, העולם הזה דומה לחתונה. אומר לך, אדוני, תאכל מהבר, לא תאכל. עוד מעט יקפלו את הבר, ואם תרצה לאכול מה שיש בבר, אומר לך, אדוני, הבר נסגר. עוד מעט, יש לב הבא. אדוני, תאכל. על השולחן, מה אתה רוצה? אתה רוצה דג? אתה רוצה מוסקה? אתה רוצה, אני יודע, מה? לא יודע, בצק ממולא בכבדים, ויש לו למעלה כל מיני פצפוצים, קשקושים, בלי סוף. פעם היו מביאים כזה, מי שזוכר מגבעת כזאת, כמו של, כן, זוכרים את המגבעת הזאת שהייתה עשויה הפוך ובפנים היה כבדים? היו מביאים כזה שטריימל, מביאים לך, רק תאכל. אדוני, לקחת? אכלת. לא לקחת, ונגמר, התחילו לפנות את השולחן. אדוני, לא קיבלתי. באירוע הבא, אח שלי, באירוע הבא, באירוע הבא. מה, שגור. העולם הזה, רבותיי, לנצל את הרגע. לנצל את הרגע, את הזמן שאתה יכול ללמוד תורה, זמן שאתה יכול להתפלל, זמן שאתה יכול לעשות מצוות. הלו, בעולם הבא אי אפשר לקרוא שניים מקרא ואחד תרגום, אני מבטיח לך. אי אפשר, אפילו פסוק אחד. מילה אחת. אי אפשר.
תנצל את זה שאתה חי, תנצל את זה שאתה בריא. מתי יש אנשים שמתחננים עכשיו לשבת על כיסא ולקרוא שניים מכאן אחד תרגום. בר מנן הם לא יכולים. לא לדבר ולא לקום. הם על מיטה. שרועים, מסכנים, ללא יכולת זוזה ותגובה. אתה בריא ברוך השם, קרא, קרא שניים מכאן אחד תרגום. קבל את השבת בצורה יפה. לך למקווה. תתבוא לכבוד שבת. תעשה משהו קטן לכבוד שבת. יש אנשים לא עושים כלום לכבוד שבת. לא נכון. זה שולחן ערוך מפורש. כל אחד צריך לעשות משהו קטן אפילו לכבוד שבת. תעשה לכבוד שבת. תעשה קניות לכבוד שבת. תגיד לי לכבוד שבת קודש. וכן על זה הדרך רבותיי. הלכות שבת, ללמוד בשבת. שב על השולחן, קרא כמה הלכות. שתיים, שלוש הלכות. יש את הספר מלאכת יוסף. קח את זה. קח, קח את זה, קח, זה עולה 10 שקל. קח את זה לשולחן שלך, הנה, תלמד ללכות בורר, תלמד ללכות תוכן, תלמד, תדע מה מותר, מה אסור. איך תעשה אם לא אם תלמד, איך תוכל לעשות אם לא תלמד, איך? אין בורי רחת ולא עם הארץ חסיד. מלבד המצווה של לימוד התורה, מצוות ידיעת התורה, מצוות ידיעת ההלכה כדי לדעת לקיים, איך אני אעשה אם אני לא יודע? אין מצב. רבותיי, תהילים בשבת, שירה בשבת על השולחן. אנשים חושבים ששירה בשבת על השולחן זה בדיחה. זה שרים, אתה יודע, מי שאין לו מה לעשות. אין לכם מושג. רבי ישראל בעל שם טוב. היה צדיק? מה אתם אומרים? צדיק? יש אישור. אפשר להבין מזה רבי ישראל בעל שם טוב? אתם יודעים מה אומר בעל שם טוב? אומר, הייתי מוכן לתת חצי מהתורה שלי והמצוות שלי כדי ששם ייתן לי קול יפה לשיר לפניו ביום שבת. שמעתם מה אמרתי? אומר הבעל שם טוב הקדוש, אם אדם יודע מה מעלה של שירה בשבת, היה שר מכניסת שבת עד צאת שבת. אין לקדוש ברוך הוא תענוג יותר גדול מזה. וזה מרים את האדם לגבהים. רבותיי, מי שניסה יודע את מה אני מדבר. אתה שר בשבת, אני אגיד לכם את האמת, שאני שר בשבת, אני מרגיש שאני לא בעולם הזה. ואני כל כך רותח, וזה כל כך מרגיז אותי לראות שאני שר ומישהו פתאום מדבר באמצע. זה מטריף אותי, זה כמו לראות בן אדם מדבר באמצע התפילה. אתה מתפלל 18 והוא מפטפט. זה דבר. שירה זה לא בדיחה. אותיות דרבי עקיבא. אתם יודעים מה כתוב שם? הקדוש ברוך הוא לא ברא את עולמו אלא כדי שישירו לפניו. תקשיבו טוב. שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל לפני אותם. אני אמרתי להם פעם בשיעור, והיה שיעור במוצאי שבת, פעם בקריאת אונו, היה שיעור גם במוצאי שבת, לפני 10 שנים, אז אמרתי להם, פיצחו ורננו וזמרו. פצחו פיצוחים, אבל גם דרננו וזמרו, לא רק בליע. פיצחת, יאללה, עכשיו אתם תרננו וזמרו. לשיר. מעלה גדולה, מלך מעולל בתשבחות, הבוחר בשירי זמרה. בית מקדש רבותיי, אם אין שירה אי אפשר לעשות קורבן. השירה של הלוויים מלווה עם הקורבנות. ותאמר להם הגפן, החדלתי את דגני והחדלתי את תירושי המשמח אלוהים ואנשים. הגמרא בברכות שואלת. ותאמר להם הגפן, זה המשל ששם הביאו, המשל להם האח שנידו אותו בנביא. אז שם מה כתוב? ותאמר להם הגפן, החדלתי את תירושי המשמח אלוהים ואנשים. שואלת הגמרא, גפן משמח אנשים, אני מבין. אלוקים משמח? אם אדם משמח, אלוקים במה משמח? שואלת הגמרא. אתם יודעים מה הגמרא עונה? אין אומרים שירה אלא על היין. איפה זה? איפה לא אומרים שירה אלא על היין? איפה? בבית המקדש. בית מקדש, רבותיי, איך שמנסחים יין, הלוויים פוצחים בשיר. רבותיי, והעבודה של לוויים זה שירה. תבינו, זה לא משחק. לוויים שהולכים לשיר, לומדים בבית המקדש קורס 6 שנים איך לשיר. את המקאמים. היה מגיע לשם, זה, איך קוראים לו? שחבוש היה מגיע לשם לתת להם שיעורים במקאמים. מה, אתם חושבים שזה בדיחה? לומדים מכל, על ניגון, על הכינור, צלצלים בכינורות במאות. מי שהיה שומע שירה בדמשק, זה להתעלף. להתעלף. שלא תבינו, רבותיי, זה עבודה בבית המקדש, כעבודה ככל עבודה. משורר, יש שתי עבודות ללוויים. יש משורר, שזה שר, ויש אחד שוער. שוער תפקידו לסגור ולפתוח שערים של בית המקדש. גם שוער תפקידו לשיר. משורר, לוי, ששיער, הלך והזיז את השערים במקום החבר שלו, ושוער ששירר, חייב מיתה. אין דבר כזה להחליף את התפקידים. שתבינו, זה לא בדיחה, זה חתיכת עבודה, הוא בא לשיר. מה זה השיר הזה? עבודה. שירה זה עבודה. השיר שהיו הלווים אומרים על הדוכן, אתה קורא כל בוקר, אח שלי, כן? אני מקווה מאוד. מה זה? זה עבודה. הגמרא במסכת ביצה, כמה מתפלפלת על השיר של הלווים, אם ראש השנה מתעבר, לא מתעבר. וואו, מה קרה?
הלו, זה לא סתר. יש לזה משהו שמחזיק את העולם. העולם עומד על זה. רבותיי, שנבין, יש מעלה גדולה לשירה. אדם ישיר בשבת על השולחן, הרב שח עליו השלום, הזכרנו אותו כרגע. הרב שח עליו השלום אמר, לי יצא בן שהוא לא כזה דתי, בגלל שאני לא הייתי שר מספיק על שולחן שבת. זה המילים של הרב שח. כשאתה שר עם הילדים שלך, הילד שלך שומע את השירה, זה נכנס לו ללב. תרצה או לא תרצה, זה מלווה אותו. אתם יודעים כמה אנשים הלכו, היו חילונים, ויום אחד בשבת הוא עובר, כשהוא עם האופנוע שלו, בר מינן, שהוא עם ה... לא יודע מה שלו, עם העבירות שלו, והוא פתאום שומע איזה מישהו שר מהחלון. למשל, אוכילה לכל החלף ענב. הוא נזכר בילדותו. אותי פתאום מתהפך לו המוח, אבל אדם פתאום יכול לעמוד ולהתחיל לפקוד. להתחיל לפקוד. ופתאום הכל מתערבל לו, והבן אדם יכול לחזור בתשובה. משיר אחד שעבר ברחוב הוא שמע שיר. יש לך מושג מה זה שיר? שירה, היכל הניגון זה היכל הגבוה ביותר, זה צמוד לעולם הנשמות. שזה זה מדבר עם אנשים. שזה תראה גם הרבה אנשים, לצערנו, בר מינן, מי שקרא קצת, למד קצת בספר, פעם בספר ליקוטי מוהר"ן, מבין מה זה העניין של חזן, מלשון חזון, כמו נבואה. הוא מעריך שם בעניין הזה של הציפורים התמירות והתיאורות. הלו, אז בשביל תראה אנשים שקשה להם לחזור בתשובה, בגלל שהם מחוברים לשירים תמאים. זה לוקח אותם גבוה, כן, גבוה, אתם יודעים לאן גבוה? לגיהנם, הם יונקים מהמקומות הכי נמוכים והכי שפלים שיכולים להיות, מעולמות של טומאה. אז מה הפלא שהבן אדם נראה ככה? שירה זה לא בדיחה. שירה יש לה כוח גדול. ולא, עכשיו אנשים שואלים, יש כאלה ליצנים, שם ישמור אותם, יחזיר אותם בתשובה שלמה. חרדים. אז אצלכם הספרדים עושים סליחות. חתלולה. מה זה, מצעד הפזמונים? הלו! אל תזלזל במנהגי ישראל, אתה יודע מי שר ככה? גדולי עולם! במי אתה מזלזל? מה אתה עושה צחוק? מה אתה עושה צחוק? גדולי עולם, דורות על גבי דורות שרו את זה. מה, אתה חושב שזה בדיחה? למה חיברו מנגינה? כי המנגינה בכוחה לחדור לך אל הלב. אדם שיקרא את הסליחות, בן אדם עליך נרדם, קום קרא בתחנונים, שפוך שיחה דרוש סליחה מאדון האדונים, רחץ אותה ואל תאחר בדרם ימים פונים. בסדר, רפואה שלמה, תהיו בריאים, אני אבוא עוד פעם שבוע הבא. תקראו לי שנה הבאה, מי יבוא? אבל שאתה עושה, בן אדם עליך, פתאום דורא את כולם, וואו, מתעוררים, ואתה פתאום מנגינה השנייה והמנגינה השלישית. אני פגשתי חילונים. וואלה, כבוד הרב, באמא שלי. באמא שלי, כבוד הרב, אני אומר לך, השיר הזה, אני מת עליו. לא מביא לך איזה פתע קטע מהסליחות, אומר לך, אני מת על השיר הזה. איזה שיר בראש שלך, זה סליחות. מה אכפת לי שיקרא לזה שיר, את השיר. העיקר הבן אדם, הוא יש לו איזה ניגון יהודי בראש שלו, במקום שהוא שומע את כל הזבל הזה. כל מיני קושו, בו, הו, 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 הו. זה מצד הקופים. מה זה השטויות האלה? אתה מסתכל, אתה אומר, ריבונו של העולם, מה אנחנו שבט זולו, הולכים לתלות מישהו, הולכים עושים פולחן, בום, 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 בום. אני אומר לכם, פעם אני הלכתי לאיזה מקום, הייתי בטוח שהולכים, זהו. לוקחים אותי, שמים אותי על זה, והולכים לעשות לי זה, להקריב אותי קורבן. באתי לעשות חופה באיזה מקום. פתאום אני שומע מנגינה של קושים. ריבונו של עולם, איפה נפלתי? בוא שסכם מסביב, לראות מי זה, איפה יבוא לי עכשיו, והוא עם ראש השבט, עם הכיסם הזה של השיפודים, האחד פעמי מפה. מה זה? הולכים לתגל אותי. ככה נכנסים לחופה, תגידו לי. זה נשמע כמו איזה טקס שהולכים לתלות מישהו, לתגל אותו. זה באמת משוגעים. זה חתונה. לא יודע, מה אני אגיד לכם? ירחם הקדוש ברוך הוא. חיכיתי רק לברוח משם. קפל, קפל את המנגינה הזאת שהגעת לי, את המוח שלי. הרגשתי הזיות כמו בגיהנות. אני אומר לכם את האמת, מפחיד. מנגינות של שדים. פחדתי שלאיפה איזה מישהו שם. אז זה מנגינה, זה לאן לוקח, ואנשים נהנים, מבסוטים, ואללה, היית איזה מנגינה, הביא לחופה, איזה מנגינה, בלוויה לא הייתי שם את זה, זה פחד, זה מת היה קם בבורח, המת היה בורח בלוויה, הוא לא היה בא להלוויה שלו אפילו, המת לא היה בא להלוויה שלו, היה אומר, אני לא בא.
אני אומר לכם, זה מטורף. מה אנחנו צריכים לדעת? רבותיי, מנגינה יש לה כוח. מי שישים לב למנגינות של ימים הנוראים, זה משהו ש... זה צריך, היה צריך שם נבואה כדי להוריד מנגינות כאלה. זה לא בדיחה. כל מנגינה יש לה כזה שביל ללב שלך. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, לנצל את הימים הללו. לא לתת להם לחמוק, דודי חמק עבר חלילה. תפתח את הדלת. פתחו לי פתח. ואני אפתח לכם. אחים יקרים, מי ששואל אותי מה זה תשובה, אני עונה לו תשובה הכי פשוטה בעולם. אתה יודע מה זה? תתחיל לעשות. רק תתחיל לעשות, תעשה. דע לך, מצווה גוררת מצווה. אני אספר לכם סיפור, בזה אני אסיים. ראש ישיבה אחד. הגיע אליו בחור אחד לעבוד. חילוני, לא יודע כלום. אבל מהחילונים האלה שאומר לך, אדוני, חיה ותן לחיות. אל תחזיר אותי בתשובה. שכאלה מסכנים, מושפעים מהתקשורת. ראיתם מה קרה השבוע, הראו לי סרטון, התעלפתי. ראיתם מה היה עם התווך הזה? זה אמיתי הדבר הזה? איזה צרכות? רבותיי, אני אומר לכם, זה מזעזע. זה רק מראה לנו מה זרעו פה לאנשים בראש. איזה שנאה, על מי, על מה. הם לא שומרים עלינו מערבים! אז מי שומר עליך מערבים? מי, החיילים שמקבלים כפות מערבים? מי? בזכות מי יורדים טילים על מדינת ישראל, יורדים טילים ולא קורה כלום? לא בזכות לומדי התורה. הוא יכול להבין דבר כזה? מסכן, הוא לא יכול להבין, כי עשו לו שטיפת מוח נורא בתוך הטלוויזיה והתקשורת. השונאי ישראל האלה, יראו לו ארץ נהדרת, יראו לו בר מינן, כל... מה אתה מצפה מבן אדם כזה? כל המוח שלו טבול בזבל. מה אתה מצפה? שיהיה לו ריח של בושם? יש לו ריח של זוהמה, זה שם הוא חי, בתוך הזבל. מה, אחד גדל כמו מוגלי בתוך היער, אתה רואה אחד יוצא לך עם שערות עד פה וכולו, מה ציפית שיצא לך משם? חתן עם מגולח ומסודר? הוא גרדר בג'ונגל, מה ציפית שיגדל? אבל אנשים גדלים בתוך זבל, מה אתה מצפה שיגדל מהם? איזה שנאה, איזה טירוף! מה זה? אני אומר לכם, אני השתגעתי, אני הסתכלתי על זה, זה הזכיר לי מראות מאוד אפלים, מאוד אפלים. זה פשוט לא להאמין, אני אומר לכם רבותיי, זה פחד אימים. כאילו הביאו לשם איזה נאצי, פשוט לא להאמין, הביאו נאצי לגור בשכונה שלהם. זה היהודים החרדים, הם נראים כמו נאצים. ואני אומר לכם, הקריקטורות שהרו עשו על חרדים, ומה שליברמן אמר, לקחת את החרדים עם מריצה לזרוק למזבלה, רבותיי, זה מילים שאמרו אותם לפני השואה, שתדעו לכם. זה פשוט מזעזע. מטורף! מה שאני רציתי לספר לכם רבותיי, זה אותו ראש ישיבה, הגיע לשם בחור אחד. אז הוא הגיע לעבוד, הוא אומר, תשמע, אני בא לעבוד פה בתנאי אחד. אל תחליט אותי בתשובה. אני עובד פה, זה לא קשור. אני עובד בישיבה, מצידי, תן לי לעבוד גם בכנסייה, ברמינן. אני לא, אל תתערבב אותי, אני מנקה הולך. תן לי את המשכורת שלי. אני לא, אין בעיה, נשמע, מה אתה... שכאלה חושבים, רב? זה רשו להחזיר אותך בתשובה. שכאלה אומרים, רב, יושר מחזיר בתשובה. מה זה בתשובה? שר זה מישהו בתשובה בכוח. לפעמים היו באים אנשים, גם נורמלים. הרב, הנה זה עזר שתחזיר, תחזיר אותו בתשובה. עושה לו רגע, יוציא את השלט, נלחץ, תשובה. הייתי אומר לו, וואי, שכחתי את השלט בבית, מצטער. אמר לי, הרב, מה אתה מסתלבט? אמרתי, לא, אתה מסתלבט, תגיד, אתה מטומטם, תחזיר אותו בתשובה. בוא, תחזור בתשובה, שמעת? מה זה השטויות האלה? תביא אותו לשיעורים, ישמע, אולי ייכנס לו באוזן. תחזיר אותו בתשובה. מה זה השטויות האלה, מה זה מאפייה? זה משוגעים אנשים. לא משנה רבותיי, בקיצור זה נמצא בישיבה, עובד. יום אחד הרב בא אליו. אומר לו, אתה מוכן להניח תפילין? לא דיברנו משהו, לא? אני לא מניח תפילין במוצהר. אני רק הצעתי, שנייה, רק תעשה, לא. מה תדבר איתי יותר על זה? הגיע ספירת העומר. הרב בא אליו, אומר לו, תשמע, אני לא מבקש ממך כלום. מה אכפת לך? יש לי איזה מצווה. עוד פעם אתה מזכיר לי מצוות! אבל תקשיב טוב, מצווה. פשוטה. אתה רק אומר שני מילים ויש לך מצווה. לא להניח, לא לשים, לא... ואתה עוזב אותי! הוא אומר לו, עוזב אותך. טוב, מה זה המצווה? אומר לו, תגיד, היום היום שמונה ימים לעומר, שהם שבוע אחד ויום אחד. היום שמונה ימים, שאתה מבסוט, ידע, תן לי נקוד. מחורת מה אליו? אומר לו, היה קשה אתמול? אומר לו, לא. היום תשעה ימים לעומר שבשבוע אחד או שני ימים. דתיים האלה משוגעים. מחרת, היום עשרה ימים לעומר, היום עשרה ימים לעומר, זה עושה לך טוב, מה אכפת לי? תבוא כל יום. בקיצור, רבותיי, הבן אדם, הרב, כל בוקר הבא אומר לו את המספר של היום והוא אומר איתו.
אחרי ספירת העומר, הרב לא דיבר איתו יותר. יום אחד הוא ניגש לרב ואומר לו, הרב, אתה יכול לעזור לי בתפילין? קניתי תפילין חדשות. הוא אומר, מה? אסור לדבר איתך על זה. אני לא יכול להסביר לך את זה נגד מה שהסכמנו, אני לא עוזר לך. לא, באמת הרב, אני רוצה עכשיו, זה לא ש... אתה רוצה? טוב. בקיצור, רבותיי, בן אדם הזה חזר בתשובה שלמה. מה ההיגיון? מצווה גוררת מצווה. עצם העובדה שהוא עשה מצווה, הוא אמר, היום שבעה ימים לעומר שהם שבוע אחד. הוא עשה מצווה, זה גורר לעוד מצווה ועוד מצווה. אתה רוצה לחזור בתשובה? יש לי הצעה הכי טובה בשבילכם. תדליקו אור, אל תתעסקו עם החושך. תעשו עוד מצווה. כי נר מצווה. עוד נר, עוד נר, עוד נר. רבותיי, יהיה לכם חביבי ערימה של נרות, ואתם תאירו באור יקרות. בואו נבוא ליום כיפור, לראש השנה, לכיפור, מפוצצים בנרות של מצוות. הנה, לא קראתי עד יום שניים מקרא ואחד תרגום, פתאום אתה מתחיל לקרוא. קדוש ברוך הוא שומע פתאום מישהו עושה, וידבר המון עין משה אליהו. מי זה? זה הבן שלי, הוא אף פעם לא קרא לי את זה. איזה חמוד כבר עליך, איפה היית? בן 50, התחיל פעם ראשונה, אומר שני מקרא, בוקר טוב אליהו, איפה היית? איזה שמחה יש לשם. פתאום הקדוש ברוך הוא רואה את ההוא, כן, קצת עצוב להגיד וקצת מבייש. יש כאלה עם כיפה, והוא לא, הוא במוצר כזה, כן, הוא בהסכמה שבשתיקה. אני הולך לבית כנסת רק לשבת. ומה בשבת בבוקר? איפה אתה שומע קריאת התורה? מתחת השמיכה. אני שומע את מאמר השם, כמו במעמד הר סיני. מנחה היא שלוחה לעשיו. הוא לא מגיע לבית כנסת, רבותיי, הוא יושן עד 12:01. אם כמה אנשים מתקשרות אליי, שבת שלהם עם כיפה, לא יודע איך נראה בית כנסת חוץ מליל שבת, כמו החילונים. בושה וכלימה. אתה לא הולך לשמוע קריאת התורה בשבת? אתה לא מתפלל שחרית ומוסף במניין? רבותיי, זה מביא לי צמרמורת. אני אומר לכם, זה מביא לי צמרמורת. זה מזעזע. בואי נה, לאן אתה נפלת, אח שלי? אתה יהודי. תנצל את הזכות שלך להגיע לבית כנסת. אני לא מדבר על החובה. את הזכות שיש לך להגיע. מלאכי שרת מתחננים שיתנו להם זכות לשיר לשם. להגיד לפניו קדושה, הם מוכנים להתבטל מהמציאות שלהם, ואתה ישן לי. לך לישון אחר כך, לך לישון ב-12 אחרי האוכל. עכשיו יושנים. מה אתה יושן? מה לך נרדם? קום קרא. רבותיי, אני אומר לכם, אסור לנו לתת. ראה אנוכי נתן לפניכם היום ברכה וכללה. פסוק התחיל במילה ראה, וסיים לפניכם. עם מי אתה מדבר? עם אחד או עם שתיים? תחליט, מרבים או יחיד? ראה, זה מדבר על כל אחד ואחד מאיתנו. השם מדבר עם כל אחד מאיתנו. אנוכי נותן לפניכם היום, כן. כשאני מדבר כבר על הדרך, אני מדבר על לפניכם. כן, בני אדם, תדעו לכם. הדרכים נתונות לפני כולכם. יש דרכים לכל הכיוונים, לכל צד שאתה רק רוצה. תבחר לך. פה כתוב כך, במקום אחר כתוב אחרת. במקום אחר כתוב, ראה אנוכי נותן לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע ובחרת בחיים. אני ממליץ לך, תבחר טוב. אחים יקרים, בואו נבחר בטוב. בטוב שהשם אומר שהוא טוב, לא הטוב שאנשים אומרים שהוא טוב. לא הטוב שאומר לך בנט שהוא טוב. לא הטוב שאומר לך לפיד וחבריו שזה הטוב, שזה הרע הגמור. הטוב האמיתי. העסק בתורה, הקיום של המצוות האמיתי, הבית היהודי השורשי האמיתי, עם השורשים העמוקים של יראת שמיים, של קדושה וטהרה, של שמירת טהרת משפחה, שמירת חיי תורה ומצוות, שהבנים לומדים בתלמודי תורה, שהבנות צנועות, שכיף לך ללכת בבית בתור אבא, ואתה הולך עם הרגשה של בניך כשתילי זיתים סביב לשולחניך, בואי נה, כיף לי, איזה ילדים יש לי, מי ילד לי את אלה, תודה לך השם, איזה גאווה יש לי בילדים שלי. יהי רצון שנזכה באמת, רבותיי, אחים שלי, יקרים ואהובים, לאהוב את השם, לאהוב את התורה, לאהוב את המצוות, ולהבין שמצווה זה זכות, זה לא חובה, זה זכות לקיים את רצון השם, זה זכות שלך שאתה ממלא את הייעוד האמיתי למענו נשלחת. זה זכות בשבילך, אחות יקרה, גברת, אמא לילדים, או צעירה, או נשואה, או רווקה, או שאת ילדה. לא משנה מי את. בואו נמלא את הייעוד שלנו. בואו לא נבגוד במי ששלח אותנו. אז, אני לדודי. או, דודי, וואו, וואו, דודי לי. אתה תיתן את הקצת שלך. אתה תפתח רק את הפתח הזה, חודו של מחד, ואני אפתח לכם כפתחון של עולם.
קדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר כבוד שמו, שנזכה להיכנס לחודש אלול בשמחה ובששון, באהבה ובחיבה, בעזרת השם יתברך, נמלא אותו בתורה ויראת שמיים טהורה. בעולם יאמר די לצרותינו, שלח לנו משיח צדקנו, נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן, חזקו ואמצו. רבותיי, שנייה אחת אני מבקש לא לקום. אני פונה לכל אחד מהיושבים פה, מי שבאמת מעריך, מסתכל עליי בתור הערכה, מבין שאני באמת משקיע, נותן את החיים שלי למען הציבור. רבותיי, אין לי זמן כמעט לעצמי. האמינו לי, בפרט עכשיו חודש אלול, אתם מאמינים לי, ברו עולם עדי, הנה אני נמצא פה ליד ארון קודש. חג סוכות מגיע, אני יושב בסוכה, אני לומד, אני לא אוכל, אני שוכב שם לנוח, וזה הזמן שאני נח אחרי, מראש חודש אלול, זה הזמן שאני מרגיש, וואו, איזה, אתם לא מבינים איזה מעמסה. זה עכשיו מתחיל מרוץ מטורף של שיעורים. יום, יום, ניפול לשם, משם, לשם. והשיעורים הקבועים שיום שלישי, ויום חמישי, ויום שבת זה שעתיים שיעור בצהריים, ואחרי זה שיעור במוצאי שבת מיד בצאת שבת. וזה כל הזמן מרתון של, אין לי זמן לנשום, אין לי זמן. רבותיי, ואני בשבתות, בשכונה, אני לא עוזב את הבית בשבת. הילדים רוצים ללכת, יש לנו מקומות ללכת, פה שם, אני לא הולך, יש לי שיעור בשבת. אנשים חושבים סתם, הרב נותן שיעור. בוא נה, אני מסרתי את החיים שלי בשביל השיעור הזה. אני חושב שזה בדיחה. שרבנים יש להם, לא אכפת להם. הוא הולך מביא מישהו אחר. אני לא עושה את זה. אני כל שבת, אין דבר כזה. אני לא יוצא מהבית. כועסים עליי מהבית, מה אכפת לי? זה מציאות, הם הבינו את זה והם חיים את זה. רבותיי, יש כאן בן אדם שעומד מולכם, לא שאני בא עכשיו לטפוח לעצמי על השכם, שמוסר את הנפש למענכם, למען כלל ישראל. באמת, ברור העולם יודע כמה אני עושה. לא שאני בא להגיד שאני עושה מספיק, אני לא עושה מספיק בכלל, אני אפילו לא התחלתי לעשות. אבל אני לפחות חושב שיש קצת איזו מידה קטנה של הכרת הטוב, של הערכה מצדכם. אחים שלי, אני מבקש מכם. המצב היום לא פשוט בכלל. אני מבקש מכל אחד שיושב פה, שיעשה הוראת קבע לפחות של 100 שקל. רבותיי, זה בדיחה 100 שקל. המצב חמור. חמור ממה שעושים לנו מהממשלה הנוראה הזאת, זה חמור ונורא והיום. אני לא רוצה לקצץ בקצץ של האברכים, אני לא רוצה. אני לא רוצה לשלוח הביתה אברך פחות מ-1,200 שקל, אתם יודעים על מה אני מדבר איתכם? זה בדיחה, אני לא מסוגל לעשות את זה. אבל אתם לא יכולים לשבת בשקט. רבותיי, מה זה הדבר הזה של לתת הוראת קבע של 100 שקל? ואני רואה אנשים תורמים לכל מיני מקומות, שזה מגיע אליי, פתאום כל אחד מספר לי, יש לי הוראה אצל לאו ואצל לאו. למה אצל לאו ואצל לאו? למה אתה לא תעזור לי גם? רבותיי, אנשים מדברים איתי על גופים שיש להם מיליונים. לא שאין לי צרה במישהו חלילה. אנחנו אין לנו כלום, אין לנו עזרה מהמדינה, אין לנו כלום. אני חושב שיש לנו זה הקצת של האנשים האלה שאנחנו מכירים בשיעורים, זהו זה. אין לי איזה ערוץ ברדיו ואין לי איזה שידור ברדיו שמכירים אותי, יש לי איזה תוכנית שאני, אין לי כלום. יש לי הכל, יש לי את אבא שלי. אבל הזכות שלכם להיות עוזרים. מי שיש לו כבר הוראת קבע, תשתדל להגדיל אותה, בן אדם. אין לכם מושג כמה אנשים ביטלו הוראות קבע, אין לכם מושג, רבותיי, זה מזעזע. לראות את זה, זה פשוט כואב. זה כואב, אנשים לא מבינים, המצב גם ככה קשה. אומרים, שמע, מתחיל קורונה, סגרים, לך תדע מה יהיה. אח שלי, אם יש מישהו שיכול להציל אותך, זה 100 שקל האלה. הנה, שחר יושב פה. אה, שחר? אני אספר להם מה היה. פיתרו אותך מהעבודה? פיתרו אותו מהעבודה. הוא אמר, טוב, אז אני אבטל את הרוב. כן וטל, לא לבטל, בסוף הוא אומר, אמרתי לעצמי, הרב, מה פתאום, אני אבטל, זה מה שמחזיק אותי. השארתי את הוראת קבע. מה היה, הלך האוטו, הלך מנוע באוטו, נכון? בדיוק הלך מנוע באוטו גם, נוסף גם הוא על שוננו. בואי נה, הכל בא ביחד. מה עכשיו? אני לא מבטל. סבא מתקשר אל שחר. שחר, בוא לפה, יש לי בשבילך צ'ק, 100,000 שקל, תקנה אוטו חדש. הלך, הביא ג'יפ, שתבח שמו לה. מה טוב? לא טוב? אה, שחר, אני משקר? אמרתי משהו לא נכון? דויק. אז מה שאני אומר לכם זה, רבותיי, אל תתנו רעת קבע, תחכו שמחר יגיע לכם ג'יפ, שלא יגיע לכם ג'יפ של משטרה, יעמיס אתכם גם. אבל, אתם יודעים למה הוא עשה את זה? לא בשביל ג'יפ, בשביל זה הוא קבל ג'יפ. מי שישים את זה בשביל ג'יפ, לא קבל ג'יפ, זה אני אומר לכם בטוח. לעשות את הדברים בתמימות ובאמונה. רבותיי, תדעו לכם, לא נהיים עניים מזה. זה רק ישמור לכם על הבריאות שלכם, שלא תהיו חולים, וישמור עליכם מצרות ויסורים, וישמור לכם על הקיים, וייתן לכם שפע במה שיש לכם. אני מבקש מכל אחד שיושב פה, ללא יוצא מן הכלל, כל אחד, לפחות הוראת קבע של 100 שקל, ייקח על עצמו. הרב, יתהפך העולם, אני עושה את זה. אני מבטיח, אני לא אומר, אני מבטיח, שמי שיעשה לא יפסיד, רק ירוויח. רבותיי, אני מבקש, מי שאוהב אותי, ואומר הרב, אני מעריך את מה שאתה עושה, אני רוצה את העזרה שלכם בדבר הזה. ומי שחושב שהוא עוזר לי, יצחיק אותי. המיקרופון רוצה לצחוק. מי שחושב שעוזר לשם, עוד יותר יצחיק.
השם עוזר לכם שיש לכם זכות להיות עץ חיים מן המחזיקים בה. היא העץ חיים שלך שאתה מחזיק בה, היא מחזיקה אותך ולא אתה מחזיק אותה. אהרון עושה את נוסף. ומי שחושב שהוא מחזיק את התורה, צריך ללכת להשפוז. מי שמחזיק את התורה זה רק הוא יתברך.